חולה כבר שבוע וחצי, שאני לא מפסיקה להשתעל, להישמע כמו קרפדה, חם לי, קר לי, לא יודעת מה לעשות עם חיי, אבל זה לא סרטון התעללות, הפוך, פשוט לא ידעתי איך לקרוא לסרטון הזה. החלטתי בעצם להכין לכם סרטון הישרדות לקראת החורף הקרב ובא ואיתו כל המחלות, ואיך החלטתי ללהק שחקנית יותר טובה מהסניק שאני חולה מתה. החלטתי בעצם לצלם לכם סרטון שבו אני מראה לכם את שגרת החיים שלי כאשר אני חולה. אני מאמינה שכשאני חולה זה בעצם הדרך של הגוף שלי להגיד מרים, עשית יותר מדי, עכשיו את צריכה לנוח, ובמקום לנוח אני מצלמת לכם סרטונים, לא משנה. ובשורה התחתונה רציתי להראות לכם איך אני מפנקת את עצמי שאני חולה, מה אני עושה שגורם לי להרגיש יותר טוב, איך אני ממליצה להתנהג, וכמובן איך לשמור על האור פנים שלנו, שלא יתקלף למוות, שלא נהיה נראים כמו ישראל מתייבשת על הפרצוף. אז אם בא לכם להרגיש איתי יותר טוב, או לקבל טיפים להמשך, או פשוט לראות אותי נהנית לשם שינוי, סתם, אם בא לכם פשוט להצטרף על הסרטון הזה, אז פשוט תמשיכו לצפות. לקרוא ברקום. את הדרך שלי להבראה אני מתחילה מהדבר שהוא לכאורה הכי טריוויאלי והכי מפגר, אבל בתכלס הוא ממש לא, וזה צחצוח שיניים, כי מי שחולה או שהיה לו חולה לא מזמן הוא בטוח יכול לזכור את הגועל נפש שיש בגרון מהלכה ומהכדורים ומהסטרפסילס. אלוהים כמה סטרפסילס שאני לקחתי, זה כל כך מגעיל. אז אני פשוט רוצה משחת שיניים שתרענן לי את הנשימה, שתכניס קצת אוויר, שתפתח לי את הצ'קרות עם חריפות, שאני אוכל לנשום נורמלי. האמת שבזמן האחרון אני משתמשת במשחה הזאת של קולגייט, היא נקראת פה Breath Health, נראה לי שככה אומרים, אני אכתוב בקופסת המידע. היא פשוט מדהימה, היא מרעננת את הנשימה ברמות. אתם מכירים את האנשים שמצחצחים שיניים ואז הם נושפים עליכם ויש להם ריח ממש טוב? אז אף פעם לא היה לי את זה, ועכשיו מאז שהתחלתי להשתמש איתה יש לי. היא פשוט מרעננת את הנשימה ברמות, וכשאני חולה היא פשוט, במקום להרגיש גועל נפש, פשוט כיף ומרגיש שנכנס אוויר במקומות שלא ידעתי שיכול להיכנס בכלל. היה לי הרבה פעמים בלי שום קשר לזה שאני חולה, שהייתי קמה בבוקר ומצחצחת שיניים ולא הרגשתי שהנשימה שלי מספיק רעננה, אז הייתי כאילו ממשיכה את זה, אימסתי כאילו תומכת במשחת שיניים, אז עם המשחה הזאת אני לא צריכה, היא באמת מרעננת, וכשחולים זה בכלל מדהים, אז אני מצחצחת איזה 4 פעמים ביום. אחרי שאני מצחצחת שיניים אני עוברת ללשטוף את הפנים שלי, קצת ללקות את כל הגועל נפש מהלילה ולהתעורר טיפה. אני בדרך כלל משתמשת בסבון פנים של ז'רלטיק שיש בו כזה גרגירים והוא מקרצף את הפרצוף ומוריד תאים מתים והכל. כשאני חולה אני מעדיפה להשתמש בסבון שאומנם לא יקרצף לי אותם ולא יעשה לי איזה פילינג מטורף, אבל הוא כן ישמור על הרכות ועל הלחות שבאור. אני קניתי לפני איזה חודשיים את הסבון פנים של חברת בוטרי, שמאחוריה עומדת הקוסמטיקאית האישית של קייט מידלטון. כן, זאתי מבריטניה. אני קראתי על ליין המוצרים שלה בפאשן פורוורד של מאקו אם אני לא טועה, וזה עשה לי חשק בטירוף, אז ישר הזמנתי 2 מוצרים שלהם מאנגליה. לקח לזה קצת זמן להגיע עם השליחים וכדומה, אבל לא נורא. הזמנתי את הקלינזינג אויל, שזה בעצם שמן לניקוי הפנים, והזמנתי עוד שמן שאני אראה לכם אחר כך. כל המוצרים בעצם מבוססים על שמנים טבעיים, והם פשוט מדהימים. אז שוב, זה אמנם לא מנקה עם פילינג וגרגירים כמו שאני אוהבת, אבל בעיקר כשאני חולה, או בשבת פעם בשבוע, אני ככה מפנקת את עצמי עם השמן הזה, כי הוא לא זול בכלל. אני מאוד אהבתי את הקונספט, זה נראה חבילה שהיא גדולה, אבל בעצם יש כאן בקבוק עם 100 מיליליטר, אני אראה לכם. זה בעצם הבקבוק שרכשתי שהיה בפנים, אבל היה כאן בצד גם מגבת פנים, אתם יכולים לראות את השם של החברה, שזה ממש חמוד לקבל את שניהם ככה במארז שקניתי. אני ממש אוהבת את הקונספט שכתוב מאחורי האריזה, שבעצם אומר מי אמר שאחרי ניקוי פנים האור צריך להרגיש מתוח ולא נעים ולא מרגיש טוב, וזה ממש נכון עם הדבר הזה. בעצם אני שמה מים על הפנים, שוטפת אותם, ואז מניחה כמה טיפות. אחרי זה אני לוקחת את המגבת המצורפת, שמה עליה מים רותחים או חמימים ממש, ואז מניחה על הפנים ובעצם מספיגה את זה באור, ואז אני בעצם מנקה עם המגבת את כל השמן מהפנים, שוטפת במים ומייבשת עם מגבת אחרת. האור נקי בטירוף, הוא נראה בהיר יותר, הוא מרגיש הרבה יותר טוב, והמוצר הזה ללא ספק שווה כל שקל, אבל הוא מאוד יקר, אז אני משתמשת בו ככה פעם בשבוע או כשאני ממש חולה. אחרי זה אני מוסיפה מים חמים ועושה אמבטיה עם כל המוצרים שאני הכי אוהבת, שמפויים, מסכות, ג'לים, הכל, והיא ממש באה לפנק את עצמי, אז אני מוסיפה גם את זה, פצצת אמבטיה של אש. ואחרי המקלחת אני שמה את השמן פנים גם של בוטרי האלה, שזה יסמין וקלנדולה נראה לי, שככה אומרים. ובעיקרון הם ממליצים לשים משהו כמו 5 טיפות, אבל האור שלי מיובש רצח, אז אני אתפרע עם 6. לוקחים פשוט עם האצבעות ושמים על כל הפנים,
וזה שמן מדהים. עם כל התקופת יובש שהייתה עד עכשיו ומרוב הקילופים שיש לי מסביב לאף בגלל המחלה, זה פשוט מדהים איך שהשמן הזה מעלים הכל ועושה את הפנים כל כך רכות ונעימות ולא מיובשות, וגם ההרגשה וגם המראה שלהם הוא קורן ובריא. אני ממש ממליצה על השמן הזה בחום, למרות שקשה להשיג אותו בארץ. אני אשאיר לכם לינק לשני המוצרים שלהם בקופסת המידע, יש להם עוד מוצרים, אני ניסיתי רק אותם, ואני ממש אהבתי אותם. וכשאני חולה אני ממש אוהבת לעשות דברים שעושים לי כיף ושמח בלב, והקלנדר של אוקסיטן הוא ללא ספק אחד מהדברים שעושים לי שמח בלב. אם אתם לא יודעים מה זה, אז כנראה נחתתם מהחלל החיצון או שאתם פשוט לא עוקבים אחריי בסנאפצ'אט, והאמת שאחרי כל העולם ואשתו. קלנדר בעיקרון זה מעין לוח שנה, יומן, איך שלא תרצו לקרוא לזה, והקלנדר של אוקסיטן, כמו שכל מיני חברות אחרות מציעות לקריסמס, זה מעין לוח שנה שעובר את הימים עד הקריסמס, אז יש כאן בעצם 24 ימים, כי אז מגיע הקריסמס לפי מה שאני הבנתי. אני התחלתי לפתוח החלונות כפי שניתן להבחין בסנאפצ'אט, אז אם אתם רוצים לראות מה אני פותחת כל יום, אתם יכולים לעקוב גם שם. אבל היום, יום רביעי, 7 לחודש, אז אני חושבת שאנחנו הולכים לפתוח ביחד את חלון מספר 7. אז בחלון מספר 7, מחכה, זה נראה טוב, זה נראה ממש טוב. יש פה ג'ל רחצה, אני חושבת שהסדרה היא ביגארד, לפי מה שכתוב פה, אני לא ממש מכירה, גודל ממש חמוד של 30 מיליליטר, ככה שאפשר לקחת את זה בתיק או פשוט לנסות את זה או לתת במתנה, זה ממש נחמד. יש לו מעין ריח כזה של סוכריות גומי, אני לא יודעת אם אני מתארת נכון את הריח בין פירותי לחמצמץ, ממש אהבתי אותו ואני ממש רוצה לנסות. אז כן, גם אם לא חוגגים קריסמס אלא סתם חולים או רוצים לקבל מתנות, הספר הזה של אוקסיטן כולל 24 מתנות קטנות וחמודות, והוא נמכר באתר שלהם או בחנויות ב-229 שקלים ל-24 מתנות בכל מיני גדלים מוקטנים, ככה שאפשר לקחת בתיק, וזה ממש כיף כי אפשר גם להכיר את המוצרים של אוקסיטן ככה. אז וואי, זה היה פינוק ממש שווה. הפינוק הבא והטוב מכולם זה שוקו מקופלת. אין שוקו כשחולים, ושוקו מקופלת זה הדבר הכי טעים ביקום הזה. המתכון הוא ממש פשוט, לוקחים מקופלת, שמים בתוך כוס, לוקחים חלב, שופכים לתוך הכוס, ואז מחממים משהו כמו 1.5 דקות. מערבבים את הכל. מקבלים את השוקו הכי טעים בעולם. וכדי לפנק את עצמי וגם את האור העייף והמסכן שלי, אני שמה מסכת לחות. אתם מכירים את המסכות האלה? אני משתמשת עכשיו במסכה של אסטי לאודר. אני עוד מעט אגיד לכם איך קוראים לה, אחרי שנצליח לשים את החייזר הזה על הפנים שלי. בעיקרון אני ניסיתי מסכה אחת, זה מגיע מארז של 5 אם אני לא טועה, וזה נראה לי מוקדם מדי כדי לתת חוות דעת, כי זה מסכות, זה קר. מסכות נורא יקרות, וכן, אני צריכה לנסות עוד כמה. אז בעיקרון אני לא אגיד לכם בוודאות שהדבר הזה הוא אכן מומלץ, אבל אני כן אוהבת ממש לפנק את עצמי ואת האור שלי כשאני חולה, כמו שאמרתי, כדי שהוא ירגיש יותר טוב. אין את זה ביותר קריפי בחיים האלה. אני שמה לב לעצמי ממש טוב לכל האזורים, ובעיקר לאזור של האף, כדי באמת לגרום לו לקבל מלא לחות. וזהו, ככה אני מפנקת את עצמי כשאני חולה, וזה בהחלט גורם לי להרגיש הרבה יותר טוב. אני ממש מקווה שלא תזדקקו לסרטון הזה ותישארו תמיד בריאים, אבל אם נהנתם לצפות בו, אל תשכחו לתת לו לייק ולהירשם לערוץ. אני אוהבת אתכם המון ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי!